זה נראה כמו עוד טקס סיום מסלול ביחידה מובחרת. אבל הלוחמים האלה יצטרכו בקרוב להתמודד עם אחת הבעיות הקשות ביותר איתן מתמודד הצבא, אז התחתית. מתחת לרצועה נבנית עיר תחתית של ממש. על פי הערכה, קיימות יותר מ-600 מנהרות, תעלות לחימה, בונקרים תת-קרקעיים ומרתפים. רשת אינסופית קילומטרים של מערכים מבוכים מתחת לאדמה. כל זה ממתין לצהל אם יחליט לפלוש לעזה. חלק מן המנהרות משמש להברחת נשק, מזון ודלק. אלה מנהרות מסוג חדש, מנהרות תופת לביצוע פיגועים וחטיפות, ומנהרות להסתתרות פעילי טרור ומעבר חשאי לאזורי הלחימה, לפגוע ולהיעלם. בצהל מחפשים כבר זמן מענה מתאים. הצטרפנו בימים האחרונים לצוות מיחידת יהלום, הסיירת של חיל ההנדסה, שמסיים מסלול, שנה וחצי של הכשרה בדיוק למטרה הזאת. כאן למשל פריצה למבנים ובונקרים, בירי מרחוק או הצמדת מטענים שפותחו במיוחד עבור היחידה לפיצוץ קירות. המנהרות נחפרות מתוך הבתים. כניסה כזו דורשת זהירות, בדרך כלל המבנים ממולכדים. לא להיכנס לחדר הזה. יש עליו חגורה. פה בפנים. יש גופה? צריך לזכות אותה. הרובוט הוא שנשלח ראשון. לסרוק את החדרים, לאתר מטענים, בודק שגופת המחבל לא מולכדה. מעביר תמונות לחיילים שנמצאים מעבר לקיר. האויב הוא משתפר והוא לומד. אנחנו מדברים על כפר גלובלי, שבו הידע זורם ממקום למקום, ואנחנו בהחלט מזהים יכולות טובות יותר בביצוע ובהנחה ובהגעה לשלמות מקצועית אצל האויב. אחר כך רובוטים כאלה יישלחו לתוך המנהרה. הדבר הכי נוח הוא באמת לעבוד מרחוק, באופן שאתה גם יכול לראות מה אתה עושה, ולשלוט ככל שניתן על התווך שבו אתה נלחם. המסלול הסתיים, 16 חודשים של הכשרה, יעמדו עוד מעט למבחן. ימים אחדים אחרי שקיבלו את הסיכה הם כבר בעזה. כל מבצע ברצועה שלא יבוא הם יובילו, זו למעשה מלחמת מוחות. אפשר להקביל את זה למשחק דמקה או שחמט, של צעד רודף צעד, על פי צעד של היריב, אתה מתכנן את שלך ומבצע. כאן מדובר במשחק אחר, קשה הרבה יותר. מנהרות שימשו ללחימה כבר לפני מאות שנים, ולמרות המאמצים והכסף הרב שמשקיע הצבא ביחידה, אין עדיין פתרון יעיל להתמודדות עם מנהרות. הטיפול בהן עלול לגבות מחיר גבוה, הרי ערים תת-קרקעיות כבר ניצחו בעבר מלחמות, מסין ואפגניסטן ועד וייטנאם.